אללה, אני קלג. מקום שבו אני עובד, בוא. אללה, בוא נתחיל לעבוד. פה אני אספר לך מה אני עושה פה. פה אני אוכל, פה אני ישן, פה אני גר, פה זה הבית שלי. אנחנו חזרנו משבוע שאתה הולך לקדר אותם. אני הולך לקדר עם את החיים. זה איך שאני מקדר את כולם. להוציא 1,000 שולחנות, 20,000 שקש, 50 מתחופיות, כל הספסלים המפוזרים האלה שפשוט זרקתי לפה כדי שלהם יותר קשה אחר כך בהוצאה. הכל הם מוצאים בעפרונות. כל זה ריק. קדר אותם, אתה לא מבין בכלל. זה שירותים של כל הצוערים, פה זה שירותים פרטיים שלי. כשאני רוצה זה תמיד פה. אתה פנוי, למה? כי הם חושבים שלא תקים פה. כי הם לא נכנסים לבדוק. פה זה לבוקר, פה זה לערב. כשאני אוכל חצילים, זה אחרי שוקו. פה זה בעמידה, פה בישיבה. טוב, עזוב עכשיו, אני הולך באמת לשירותים. הולי שיט! אני לא ממש 10, אני צריך להתנדב לך. כל זה אתה רואה? כל זה אתה מסדר לי עכשיו. איך אני מסדר לך את זה עכשיו? תביא מתנדבים! חבר'ה, מישהו מתנדב? לך תביא, ממש מבשים כלום, לך תביא אותם! אני לא ממש 10, תביא לי 2, 8 מתנדבים אני. 1,000, תביא לי את כל הפלוגה. תביא לי גם את גרפן, אני רוצה גם גרפן שיעזרו לי פה. אני גם אחראי על תקלות בינוי, וכל יום ראשון אני מקבל מלא בעיות. אתה יודע מה הבעיה הכי גדולה? שאין פה גשר! אני צריך לפנות פה בשביל לקבל נייר טואלט. קח נייר טואלט, קח נייר טואלט, עוד נייר טואלט, קח נייר טואלט, קח נייר טואלט, עוד נייר טואלט, עוד נייר טואלט, קח עוד נייר טואלט, קח, לך לשירותים כבר. יואו, איך הייתי רוצה לפרוק לעצמי. אין תקש, אין מדס, אין לו"ז, לא אוכלים היום, לא יוצאים הביתה מחר, לא מביא לך אוטובוס, לא מזמין אוטובוס, בשום אופן. ברספיה שלך? מה זה מה יש לי בוא תסתכל, פה הכל שלי, המוטורין דגל שלי, המטרה פה שלי, פרמוקן שלי, כל מה ששתית אתמול שלי, ציליות שלי, 1, 2, 10, תביא לי 100 ציליות, כולם שלי. אתה רואה ברוס תחמושת? לא משנה, זה לא ברוס תחמושת, לא יודע מה זה. פקלג, בוא תסתכל, פה יש אסקאביאס, כי זה הסמיכה שלי, פה ככה אני יכול לצעוק על מתנדבים. מה הכובע? כדי לטנף את הרצפה, מה זה זה? את הטלפון, מה זה איפון 10? למה זה כזה גדול? למה המסך כזה קטן? אין לזה טאץ' בכלל, זה לא... מה זה? למה לא מצליח לדבר? בוא תראה, בוא תסתכל. אני בתור נציג של הרס"ר, אני רוצה כזה דגל בחצר שלי. שכל האנשים עכשיו יבואו ויעזרו לי להרים את זה, ואת כל אחד של 40 דגלים שיש פה, את כולם אני רוצה. כי וואלה אהבתי. יום אחד אני אדאג פה ללוגיסטיקה. היום הגענו לחוקק פה חוקים. בוא נדבר אליהם ואני אעשה חוקים. כולם באים לעזור בפלטח שחוזרים. מעמידים גזרות אני אומר. למה? זאת ההזדמנות היחידה שלנו ביום. ככה! לא טוב! תאמר! למה עשינו סטאז'? תעוף לי כשאני מתנקה בו! תעוף! אני הולך לקבל עכשיו את המושב של 5 שורות, וואלה לא שמתי לב שישנתי הכל ברספיה עד עכשיו. אני חושב שהייתי מצוין, הייתי מעולה. אני חושב שאין לי נקודות לשיפור. אני וואלה הייתי קלג מצוין, אני חציון אלף הכי טוב שהיה לך בחיים. תביא לי סקת מהם דרגות, אני לא צריך השלמה, תביא לי כבר להיכנס לתוך התפקיד. זהו. טוב, אני שמח שאתה מרגיש ככה. יש עוד דבר אחד לתת לך. מה זה? התנסות? קהד? גדודי? לא!